ההגרלה החשובה ביותר בחיים שלנו מתרחשת לפני שאנחנו נולדים. קוראים לי שי קרמי, אני נשוי לרות, ואבא לזיו, דורון ויאיר. אני פרופסור חבר בבית הספר לבריאות הציבור של האוניברסיטה העברית. אני חוקר גנטיקה סטטיסטית. אני משתמש בחוקי ההסתברות כדי להבין כיצד שונות גנטית נוצרת, כיצד היא משפיעה על תכונות ומחלות, וכיצד היא מבדילה בין אוכלוסיות. המחקר שלי משתמש במודלים הסתברותיים כדי לפתור בעיות בגנטיקה של האדם. למשל, אילו גנים משפיעים על סיכון למחלות, כיצד ניתן לחזות את הסיכון של אדם מסוים לחלות, ואילו בדיקות גנטיות כדאי לערוך, למשל לפני כניסה להיריון. בתחום הבדיקות הגנטיות בעוברים, ההגרלה קובעת, לפחות באופן חלקי, מה יהיו התכונות שלנו, ואילו מחלות אנחנו עלולים לסבול. התכונות שלנו והסיכון שלנו לחלות במחלות נקבעים, לפחות באופן חלקי, על ידי ה-DNA שלנו. מחקר חשוב שלנו הראה כי ניתן למנוע מחלות על ידי בדיקת ה-DNA של עוברי IVF, ובחירה של העובר עם הגנטיקה המעידה על הסיכון הנמוך ביותר. הבדיקות הגנטיות החדשות מאפשרות בפעם הראשונה לבדוק את הסיכון למחלות של הגיל המבוגר, למשל התקף לב או סוכרת או אלצהיימר. זו התפתחות חשובה מאוד מבחינה אתית, חברתית ורפואית. מצאנו שיש לבדיקות האלו פוטנציאל להקטין את הסיכון למחלות. תחום המחקר שלי מאוד רחב. מחקר גנטי גם מאפשר לנו להבין את ההיסטוריה של אוכלוסיות, כמה דמיון גנטי יש בין קרובי משפחה, או בין שני אנשים מאוכלוסייה מסוימת, ומהי המשמעות של זה בהקשר של זיהוי פלילי. המחקר שלנו גם שופך אור על שאלות היסטוריות, מכיוון שרצף ה-DNA מתעד אירועים דמוגרפיים בתולדות האוכלוסייה. למשל, המחקר שלנו פרץ דרך בחקר תולדות היהודים האשכנזים. המידע הגנטי הראה כי בימי הביניים האוכלוסייה לא רק שהייתה קטנה מאוד, אלא גם הייתה הטרוגנית יותר מאשר האוכלוסייה בת ימינו. אני מודה לוועדה שבחרה בי על ההכרה בחשיבות של התחום ושל המחקר. אני מקווה כי הזכייה בפרס בלווטניק למדענים צעירים תתמוך בחוקרים נוספים שעוסקים בסטטיסטיקה, ברפואה ובמדעי החיים. בעתיד הקרוב אני חושב שהמחקר יתפתח למספר תחומים. אני מרוצה שלעבודה יש השלכות על מדיניות ועל בריאות הציבור, ושיש עניין בתוצאות המחקר.